אהלן, ברוכים הבאים ליזמות ופרודקט, הפודקאסט על יזמות, פרודקט ומה שביניהם. אני יניב יעקובוביץ', אני עובד עם יזמים, יזמיות וצוותי מוצר כדי לבנות מוצרים שלקוחות אוהבים. היום בפרק נווה שבונה את איבוק פרו ביחד עם אמא ואבא שלו, כדי להיות אחד מהמוכרים הכי גדולים של ספרים באמזון. שלום נווה, אחר צהריים טובים. שלום יניב, מה שלומך? מצוין. תגיד, מה הספר שהביא אותך לבנות את איבוק פרו? תראה, אז ההתחלה שלנו הייתה לאו דווקא בגלל ספר אחד. החברה הזאת, הגרעין שלה הוא משפחתי. אנחנו היום 25 עובדים, אבל הגרעין הקשה זה אני וההורים שלי. כל אחד הגיע ממקום קצת אחר. אמא שלי הגיעה יותר מתוכנה, הייתה לחברת תוכנה שהיא מכרה, עשתה אקזיט. אבא שלי הגיע משיווק, ואני באותו זמן, לפני בערך 10 שנים, עבדתי בפייננס של אחד הקורפורטים הגדולים בארץ, חברה בינלאומית, וכל אחד חיפש את הדבר הבא בשבילו. אמא שלי התחילה לכתוב ספרי ילדים, וכשהתחברנו ביחד, גם כדי לעשות משהו משפחתי, אז הדבר הזה התחיל לעבוד מאוד טוב. זאת אומרת, זה היה ראשית אמזון בספרים הדיגיטליים, וכשהעלינו את הספרים אז זה באמת מאוד הצליח, וזה הייתה בעצם הפתיחה שלנו. הרבה אנשים התחילו לפנות אלינו כדי שנעשה את אותו תהליך עבורם. משם ממש התחלנו, מספר ילדים בודד. איזה קטע. הלכת, כאילו, שמעתי על אנשים שהמשיכו את העסק של ההורים, או אנשים, אתה פשוט בנית חברה from scratch עם אמא ואבא. ממש ככה, כן? התחלנו ממש ביחד. הם התחילו כעיקרון איזה חודשיים שלושה לפניי, אבל אני מאוד מאוד רציתי לעשות שינוי קריירה, ואנחנו במשפחה ביחסים מאוד מאוד טובים, ואתה יודע, הלכתי על זה. אני לא יודע אם ציפיתי שזה ייקח אותנו כל כך רחוק, אולי שזה יהיה איזה משהו ביניים כזה עד הדבר האמיתי הגדול הבא, אבל בסוף התברר לי שזה הדבר הבא. כן. גדול. בנינו משהו באמת טוב. אז כשאתה אומר בנינו משהו באמת טוב, ספר לי מה זה איבוק פרו, מה אתם עושים? כן, בטח. אז היום אנחנו חברה שיושבת בתל אביב, 25 עובדים, אמרתי הגרעין המשפחתי קיים, ומה שאנחנו עושים זה כמה דברים. אחד, אנחנו יוצרים תוכן, זאת אומרת אנחנו כותבים ספרים, תוכן יחסית, דבר שנקרא low content, פשוט בתוך המשרד, ואז מוכרים אותו באמזון. אנחנו קונים תוכן של אנשים אחרים, יש לנו, זה נקרא הוצאות בת, מחפשים תוכן שיש באמזון שאפשר לקנות את הזכויות, ואז בעצם לפרסם מחדש, ואנחנו נותנים שירותים של הוצאה לאור, שזה הביזנס המרכזי שלנו, לסופרים, בעיקר ישראלים אבל לא רק, שרוצים לפרסם את הספרים שלהם באנגלית ולמכור אותם באמזון בעיקר, וגם נותנים שירותי הוצאה לאור של מול סוג של B2B, לקחת ספרים, להיות סוכן ולמכור אותם להוצאה גדולה אחרת, למשל לפרסם את הספר בגרמנית או בספרדית, זה הכוונה. זאת אומרת, אלה 4 הדברים. איזה מגניב. והתחלתם בעצם מספר אחד שמתאים לפרדיגמה הראשונה שתיארת, נכון? של ספר יחסית קטן, אז של אמא שלך, הוא עדיין כן. נמכר? הוא עדיין נמכר, מאז היא כתבה עוד כמה ספרים, הספרים שלה תרגמו לכמה וכמה שפות, נמכרו באלפי עותקים, וזה באמת היה הגרעין הקשה והראשוני, אבל מאז התפתחנו להמון המון המון תחומים אחרים, מספרים אירוטיים ועד אגדות לפסח, הכל אנחנו עושים, כל מה שהוא יכול להיות, כן, ממש. כל מה שיכול בסוף להימכר כספר, אנחנו מקדמים אותו ומוכרים אותו. יפה, וכשאתה אומר להימכר כספר, כמה מזה זה דיגיטלי, כמה זה מודפס?
אז יש נישות שהן מתאימות רק למודפס, יש נישות שמתאימות רק לאודיו, שזה גם משהו שאנחנו עושים, אנחנו מקליטים עם קריינים, ויש דברים שנמכרים רק כדיגיטל. כעיקרון דיגיטל, הספר קינדל זה נקרא, הוא הדבר שהפורמט הכי נמכר באמזון בפער על השניים האחרים, אבל הוא לא מתאים לכל דבר. אני אתן לך דוגמה, למשל, אמרתי קודם הגדה לפסח, אתה לא תקנה הגדה לפסח בדיגיטל. אבל אם זה ספר אירוטי, אתה לא רוצה שנגיד, זה בדרך כלל ספרים לנשים, אז אני ככה אתן באופן כללי, אז אם את קוראת את הספר שלך והילדים מתרוצצים בבית, את לא רוצה ספר אירוטי עם כריכה של גבר חצי ערום, ככה יושב ליד המיטה, אז זה יהיה רק באיבוק. אוקיי? אז כל פורמט הוא מתאים לנישה שלו. נגיד ספרים עסקיים למשל, הרבה יותר הולכים דווקא באודיו. כי אנשי אודיו היה עסקים, באמת יזמים, השאלה הבאה שלי. כן, אנשי עסקים, יזמים, הם יותר עסוקים כביכול, והרבה ספרי עסקים הם באודיו. מעניין. ואתם מוכרים היום רק באמזון או בעיקר באמזון? אנחנו מוכרים את כל ה-B2C שלנו באמזון, ו-B2B אנחנו מוכרים, אמרתי, מול הוצאות לאור אחרות. יש לנו גם, עכשיו התחלנו לעלות לכל מיני פלטפורמות סיניות, זה נקרא וויריד, וכל מיני דברים שהם לא כל כך מוכרים לאוזן הישראלית, וזה רק בחיתולים שלו, בוא נגיד ככה. גם השוק הסיני הוא שוק נפרד לחלוטין, אתה צריך תמיד שם מישהו מהממשלה, זה משהו אחר לגמרי, מכל אמזון. איזה מעניין. תגיד, איך הגעתם בעצם לנקודה שעזרת להורים להרים את הספר של אמא שלך, ואז אמרתם, יש לנו פה ביזנס ויש לנו מוצר. מה היה הרגע הזה שהבנתם שזה גדול מרק שלושתכם? אני לא יודע אם זה היה רגע ספציפי, אבל זה התחיל להתגלגל, זאת אומרת, היינו בכל מיני קבוצות, אז כשזה היה פופולרי להיות בקבוצת פייסבוק, ולא היה וואטסאפ, היינו בכל מיני קבוצות פייסבוק שניסו להבין איך כדאי למכור את הספרים בצורה נכונה. זה היה כמו 30 תלמידים, אבל לא היה מורה. 30 תלמידים בכיתה בלי מורה או מורה, והרעיונות שלנו בסוף יותר הצליחו, החשיבה השיווקית, בעיקר של אבא שלי שהגיע מהתחום הזה, הוא ניהל כמה חברות ועסק בשיווק בעברו ועסק הרבה באונליין, והצלחנו בסוף... שיווק דיגיטלי אתה מתכוון? כן. הצלחנו לחבר את הידע שלו לעולם תוכן של הוצאה לאור, וכשהתחלנו להצליח אז אנשים פנו אלינו, הצלחנו איתם וככה זה התגלגל. בהתחלה עשינו רק שיווק, זאת אומרת רק דחפנו תנועה לדף מוצר, אחר כך עלינו רמה, הבנו שצריך להגדיל פה את ההמרה, אז התחלנו גם ממש, ומה שאנחנו עושים היום, אנחנו מגיע אלינו לקוח, אנחנו משנים לו את השם של הספר, משנים לו את הכריכה, יש צוות קריאייטיב שעושה reverse engineering ומבין איך זה היה צריך להיות מלכתחילה. אבל אמרתי, אנחנו גם עושים הכל באנגלית, אז הבנו שאנחנו גם רוצים לעשות מערכת של תרגום שתהיה יותר מקצועית, אז התחלנו לעבוד עם מתרגמים, ואז נכנסו הרבה כלים של PPC, pay per click לאמזון, אז עכשיו יש לנו גם צוות PPC שמנהל את הקמפיינים, יש 4 עובדים, שעכשיו אני מחפש להם גם ראש צוות חדש, אם מישהו מהמאזינים רוצה להצטרף. אני בעד... הרחבנו את ה... אני בעד להפוך את הפודקאסט גם לכלי גיוס מבחינתי. לגמרי. עמלה של חודש ראשון, כך זה עובד. אז כל פעם פתחנו עוד מחלקה שגילינו שיש איזה צורך של השוק, והמחלקה האחרונה שפתחנו זה בעצם הסוכנות שלנו, הסוכנות הספרותית, שהיא אמורה ליצור קשר בין סופרים למוציאים לאור ממדינות אחרות, דוברות אנגלית או לא דוברות אנגלית. זאת אומרת,
אנחנו יחסית מאוד חזקים עכשיו עם הוצאות לאור בסין, כי אנחנו עובדים על זה כבר כמה שנים, והקשר עם הסינים הוא עובד מאוד מאוד לאט. הרבה פעמים אתה נפגש עם איש עסקים סיני, ואתה חושב שסגרת את כל העסקאות, אומרים לך כן, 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 אבל בסוף לא קורה כלום. אז מעניין. לאט לאט. כן. ותגיד, אף אחד מכם לא מגיע ממוצר, נכון? מתי הבנתם שיש לכם מוצר ואתם צריכים איזשהו תהליך, או שאתם עדיין עושים דברים בסוג של דיסקאברי כזה, של פתאום הסתכלנו אחורה וראינו כמה תמות, או יש איזושהי עבודת מוצר ממש? תראה, נכון שאנחנו לא אנשי מוצר פרופר, נקרא לזה ככה, אבל המוצר פה... בסדר, גם לא הייתם אנשי הוצאה לאור בהתחלה. כן, כן. תראה, המוצר פה זה לא מוצר אחד, וזה גם הקושי וגם אולי היופי. זאת אומרת, אנחנו לא רק עושים ספרי ילדים וזה one trick pony. כל פעם מגיע ספר בתחום מסוים, ואז אתה בעצם צריך לתפור חליפה למוצר הספציפי הזה. אתה צריך לעשות מחקר שוק חדש, ולכן זה כל פעם משתנה. ואנחנו, כמו שאמרתי, עובדים עם המון המון סוגי, גם סוגי אנשים וגם נישות של ספרים, אז המוצר שלך הוא בעצם, השירות שלנו הוא אותו שירות, אבל המוצר שאנחנו מוכרים, כל פעם מוצר חדש, שזה גם הקושי, אתה כל פעם בונה את זה מחדש. כשאני חושב על זה טכנולוגית, יש שם אלמנטים שהם אלמנטים מוצריים, נגיד כל מערכת השיווק, שהיא כנראה פיתחתם אותה in-house, אבל היא מוצר, של איך אתם משתמשים בשוק ולא ממציאים עבור כל ספר את גלגל השיווק מחדש, או מערכת בניית התוכן וכדומה. נכון, מבחינת השיווק אז באמת אפשר להגיד שזה, ה-knowledge הזה הוא מוצר, זה יותר תהליך, זאת אומרת הנה הפרסום שאנחנו נעשה, הנה ה-footsteps עד שהמוצר הזה אפשר להשיק אותו. אנחנו לכל מוצר חדש, לכל ספר חדש עושים השקה מחדש, ואנחנו עובדים עם, לא יודע, סדר גודל של 200 ספרים בשנה, אז יש לנו 200 השקות בשנה. אם לא יהיה פה פרוסס מאוד מאוד מסודר, לא נוכל לעבוד בסקייל, ואנחנו בהתחלה עבדנו עם 10 ספרים בשנה, הגענו ל-200, ואולי שנה הבאה כבר נעשה 300 בשנה. אז איך הגעתם כאילו ממש ספר ביום. איך בניתם את הסקייל הזה? איך אתם מוצאים בו את הפאטרנים ובונים איזה מערכת ומתעדפים את מה אתם בונים קודם? כן, אז אמא שלי טלי, היא הגיעה דווקא מטכנולוגיה, והיא בנתה לנו קודם כל מערכת CRM שמאוד עזרה לנו לנהל את כל הפרויקטים. הימים הם ימי טרום מנדיי ודומיהם, ובגלל שהייתה לנו מערכת של ניהול משימות מאוד מאוד מסודרת, מי עושה מה, וגם בתוך הצוות, שהיא טיילור מייד לצרכים שלנו, אז יכולנו בתוך הכאוס של מיליון משימות קטנות, בעצם ליצור איזה סיסטם ולעבוד בצורה שמאפשרת סקייל. איזה מעניין. תגיד, בתהליך הזה, איזו נקודה הייתה משבר משמעותי? משבר משמעותי, אני חושב שהיה איזשהו שלב שהכלים השיווקיים שהתחלנו איתם הם פשוט פחות ופחות נהיו אפקטיביים, כי גם אמזון משתנה כל הזמן, הם מכניסים מודלים חדשים לצרכן ואתה צריך לעשות סוג של reverse engineering, להבין איך אתה משתמש בזה. למשל, לדוגמה, למה קצת הפסקנו למכור ספרי ילדים, הם מאוד שינו את התמלוגים שהם מוכנים לתת לספרי ילדים. אם פעם הם היו נותנים $2 לספר, בעזרת, למי שהיה אמזון פריים, שזה אחת מהתוכניות של אמזון, הם שינו את המודל ופתאום זה הפך להיות $2 לספר ל-20 סנט לספר. אז גם אם אתה עובד בסקייל מאוד גדול של אלפים, התגמול שלך הוא מאוד מאוד קטן. אז בבת אחת, כשאתה יושב על פלטפורמה של מישהו אחר, יכולים לשנות לך את הכללים,
ויש ענק כזה שהוא כל שני וחמישי משנה את הכללים, אז נפגענו מזה. אבל מצד שני הם גם, היה להם את המקלות האלה, אבל נתנו להם גם את הגזרים, שהכניסו את המערכת של ה-PPC, שבעצם משהו שלא היה אפשרי קודם, היית צריך רק לעשות SEO ושהמוצר שלך ידורג יותר גבוה, נתנו לך סוף סוף את האפשרות לקנות את המיקום שלך בתוך החנות, ואנחנו, וזה ספציפית הדבר שאני הכי אוהב לעשות אצלנו בחברה, לנהל קמפיינים בסקייל גדול של PPC, כי בסוף אני אוהב דאטה, אני מגיע מדאטה, זה איש הפייננס שבך פורח שוב. לגמרי. אז יכולנו בסוף לעשות את הטרנזישן הזה בצורה יחסית חלקה, וברגע שהם נתנו את הכלים, נוצרה הדרך, יכולנו לשלב את הידע שלנו ולרוץ קדימה בצורה מאוד חזקה. מעניין. אבל הטרנזישן בין זה לבין זה היה קשוח מאוד. כן, אנחנו מסתכלים על זה בראייה אחורה, זה כאילו, היה מודל אחד, עכשיו יש מודל שני, אבל זה בטח הרבה להסביר גם לאנשים שפתאום צריכים להוציא כסף כדי שהספרים שהם ימכרו וכולי. איך עושים את זה? צריך להיות מאוד שקופים האנשים. אם קודם הייתי מגיע אליך ואומר לך, הנה הספר שלי, ורק תגיד לי מה לשנות בטקסט, פתאום תשכנע אותי שאני צריך... נכון, אמזון הפכה להיות מערכת של pay to play. בגלל שאנשים התחילו להצליח, לא רק אצלנו כמובן, ואנחנו ישראלים קטנים, אנשים התחילו להצליח, אז נהיה גל מטורף של אנשים שמצטרפים, שכותבים ספרים. כשאנחנו התחלנו היה באמזון 1,000,000 ספרים, עכשיו יש נגיד 10 מיליון ספרים דיגיטליים, זה כאילו פי 10, תחרות תוך 10 שנים גדלה פי 10, עכשיו שאפשר ליצור ספרים בעזרת AI, היא הרבה יותר תחרות. זאת אומרת, אתה חייב להבין שלהוציא ספר זה כמו עסק קטן, שהעסק הזה מוכר מוצר אחד, וכמו כל עסק הוא צריך שיהיה לו הוצאות פרסום, ואם זה לא עובר, אז העסק הזה לא ימריא. ואנחנו יש לנו בזכויות, בספרים שאנחנו יוצרים וקונים, יש לנו הוצאות PPC די גבוהות, זאת אומרת זה יכול להיות אלפי דולרים למוצר. איך אתם מפחיתים אותם? יש נגיד ספרים שכשהם מגיעים אליכם כבר יש להם ביקוש, נגיד סופרים שיש להם מספיק קונטנט אחר, או יש להם איזשהו טרייב שהם קל להם למכור אליו, או משהו כזה יש? תראה, כל מי שמגיע אלינו בסוף יש איזושהי תכנות לספר שלו להימכר, כי אחרת אנחנו פשוט מבטרים. זאת אומרת, אם היינו רוצים, אם היינו לוקחים כל פרויקט שמגיע לפתחנו, היינו גם לוקחים פי 5 או פי 6 ספרים. ורוב האנשים שמגיעים אלינו, הרבה מהם הם סופרים גדולים וידועים בישראל, אבל אין להם שום טרקשן בחול, אז זה לא כל כך עוזר. זאת אומרת, צריך לבנות אותם מחדש בשוק האמריקאי. יש שמות שאני אכיר או שאתה יכול לגלות לי? ספרים שעבדנו איתם? כן, אם אתה מכיר, סמדר שיר, אורלי... ככה בקטנה, כן. כן, אורלי וינר קראוס, עכשיו לאחרונה... זה בדיוק הספר שאני קורא, ספר שמות מצליח. אורלי וינר קראוס זה בדיוק הספר שפתוח לי כאן על השידה. איזה מהם? כי יש לה הרבה ספרים. כן, זה שיצא ב-2025, רגע, אותו אני לא מכיר. הוא ממש חדש, כאילו לקחתי מהספרייה באזור של החדשים. כן, אורלי סופרת מעולה. עכשיו הוצאנו לאחרונה את הספר של רענן כהן, שהוא יחסית מאוד מאוד מצליח בארץ, ספר בעברית נקרא רק עוד קצת ודי, ובאמזון קוראים לו Confessions of a Unicorn's Founder. זאת אומרת, יש הבדל די משמעותי. אז חלק מהשמות הם מוכרים לאוזן הישראלית, אבל... זה שם שהוא לגמרי הגיוני. לספר שלו זה שם נורא הגיוני. כן, אני חושב שזה ממש מתאים. אז לאט לאט צריך לבנות את הקהל, ואם אתה לא ידוע בתור סופר, אז אין לך טראפיק אורגני, צריך לקנות אותו. זאת השיטה. איזה מגניב. וכשאתה קונה טראפיק כזה, איך התחרות שלך מושפעת אני קונה טראפיק, זה מולי קונה טראפיק,
האלגוריתם מחליט בסוף מי מנצח, ואז היוזר מחליט על מה הוא מקליק, נכון. ויש דברים שאתה רואה שמשתנים עם טרנדים בטיק טוק, כמו טיק טוק בוקס וכאלה, או אותו דבר באינסטגרם. חד משמעית. א', יש דבר שנקרא בוקטוק, שזה אחד האשטגים. ברח לי השם המקוצר, כן. כן, כן, יש הרבה דברים. טיק טוק מאוד משפיע. דברים שהולכים חזק בטיק טוק הם גם הולכים מאוד מאוד חזק באמזון, אבל טיק טוק בעיקר מביא טראפיק אורגני. זאת אומרת, רוב הפרסום שלנו הוא, הממומן הוא בתוך אמזון, הרוב המוחלט, נגיד 95% זה בתוך אמזון. אנחנו גם קונים טראפיק בפייסבוק, במטה, וגם התחלנו עכשיו קצת בטיק טוק, אבל אנחנו רואים שכאילו עדיין לא פיצחנו את זה לחלוטין. אנחנו רואים שטיק טוק היא פלטפורמה שמתנהגת אחרת, הרבה יותר אותנטי. אתה צריך להיראות לא כפרסומת יותר, אלא יותר כמו איזשהו שיתוף. זה קצת אחרת ממה שהתרגלנו לעבוד, אבל היינו בסדנה עכשיו אצל טיק טוק ישראל, והם מאוד עוזרים איך לפצח את זה, בתחום של קידום ממומן של ספרים. מעניין, אז זה לקחת את האלמנטים הממומנים, אבל לשים חלק מהם בטיק טוק, כדי שהם ישפיעו אחר כך על הקניות באמזון? כן, בעצם המטרה היא to drive traffic. אתה יכול לעשות את זה ממומן באמזון, בטיק טוק, בפייסבוק. אתה יכול ללכת פה בטיילת בתל אביב ועם הספר להחזיק ולהגיד בואו תקנו, העיקר שיבואו, לא משנה איך אתה תביא, אבל אתה צריך להביא בצורה אינטליגנטית שבסוף תגרום להמרה. גדול. תגיד, מבחינתכם מה הופך ספר למנצח? זו שאלה מעולה. צריך שיהיה לו כמה רגליים. א', חייב בדרך כלל שיהיה לנושא הזה ביקוש. במיוחד באמזון, וכל הדרך שאמזון עובדת, זה בעצם נקרא לזה לוח מודעות ענק, שאתה מפרסם בו את המודעה שלך, את המוצר שלך. עכשיו, אם אתה מנסה למכור ספר על גידול עצי בונסאי, לקהל אוונגליסטי, אז זה לא יעבוד לך, כי אין לזה ביקוש. זה הוון דיאגרם הכי מופרך ששמעתי. נכון, תתפלא, יש הרבה דברים מופרכים. אז אתה צריך, באמזון אתה צריך לדעת לענות על הביקוש. מאוד קשה לייצר את הביקוש. ביקוש אתה יכול לייצר על ידי PR, פודקאסטים, דברים כאלה. דברים שהם הרבה יותר קשים לעשות כשיש לך המון מוצרים שונים, אבל אז זה בעצם הדבר הראשוני. אתה לוקח משהו שיש לו ביקוש, ואז אתה רואה, הרגל השנייה זה האם אתה מצליח להעביר את המסר שלו בצורה אינטליגנטית ומעניינת. בגלל זה יש לנו צוות קריאיטיב שהוא אחראי רק על זה. איך אתה לוקח את השם של הספר וגורם לו להישמע כמו משהו שאתה תרצה לקנות. זה הרגל השנייה. כמו בספר של רענן. נגיד, כן, כמו בספר של רענן ובאמת בספרים אחרים. והרגל השלישית והאחרונה זה בעצם להביא הרבה אנשים למוצר הזה. זאת אומרת, משהו עם ביקוש שאתה יוצר אותו בצורה מעניינת ונכונה. כמובן זה גם עם הכריכה המתאימה והתיאור שבסוף יגיעו אנשים וירצו לקנות אותו, ולשפוך עליו הרבה תנועה, מה שאמרתי קודם, pay to play. אלה שלושת הדברים, וברגע ששלושת הדברים האלה מתקיימים, אז בדרך כלל יש מוצר שיכול לעבוד, ומה שיפה זה שהרבה פעמים הוא גם עובד לאורך המון שנים. זאת אומרת, אם התחלתי לפני 3 שנים למכור אגדות לפסח, אז גם בשנה הבאה יש סיכוי שפסח יגיע, ושוב פעם ירצו אגדות לפסח. זאת אומרת, ספרים הם דברים שיכולים להימכר המון שנים. אז ככל שאתה יוצר, לנו כהוצאה לאור יוצר יותר ויותר, הקטלוג שלנו גדל, ככה זה עוזר לנו להתפתח ולעשות סקייל. הגיוני. תגיד, מה עובד ומה פחות בלעשות ביזנס עם אמא ואבא?
מה עובד ומה פחות שאתם עובד. שלושתכם, אתם שלושה co-founder, בניגוד לעסק משפחתי שאתה נכנס בתור דור שני. נכון, נכון, נכון. זה יוצר, נכון, זה... קודם כל, מה שעובד זה שלכולם יש מטרה אחידה, בוא נגיד ככה. אני חושב שיש הרבה פעמים שיש co-founders שכל אחד מגיע מתחום אחר וקל להם להתגרש, אז אם זה קל, אז בקושי הראשון אולי לא, אבל בקושי החמישי הרבה פעמים זה קורה. ואנחנו כנראה לא נתגרש. אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להמשיך ולטווח ארוך, וזה מה שמחזיק אותנו. מה שכמובן קשה, זה שקשה להיות, אתה יודע, בעבודה, ולנתק את זה אחר כך ממה שקורה אחר כך, after hours, מה שאומרים. ואתה מוכר אגדות לפסח, ואז אתה הולך איתם לריב פסח אם הם לא נמכרו. בדיוק, וצריך לערבב את כל המשפחה עם כל העבודה, ולעשות את ההפרדה הזאת. ואני חושב זהו, מה שהצלחנו בסופו של דבר להגיע בצורה יחסית טובה, זה שכל אחד מאיתנו יש לו את המחלקה שלו, ואנחנו לא נכנסים אחד לשני בתוך הרגליים. ואני חושב שזה מה שמאפשר לנו לא להיכנס לריבים מיותרים ואינטריגות, בלי קשר שאנחנו תמיד היה לנו יחסים מאוד מאוד טובים וקרובים במשפחה. אני לא חושב שאתה יכול להיכנס לעסק משפחתי אם אתה כל הזמן בקלאש עם המשפחה. God forbid. ומצד שני, אתה אומר, כל אחד יש לו את האזורים שלו, ולכן כל אתם סטארט-אפ של היום 25 אנשים, איך עדיין עושים את הבלנס הזה בין כל אחד באזור שלו, לכל אחד מפרה את השני, כי יש תחומים משותפים, יש דברים שצריך לבנות ביחד? נכון, תראה, יש לנו weekly הנהלה, נקרא לזה ככה, שאנחנו מדברים על הפיתוח העסקי של החברה, על הקצאת משאבים. בסוף גם יש לנו כמה מעצבות, יש 5 מעצבות, והן צריכים להשתמש למשל במשאב הזה, גם לתוכן שקונים, גם לתוכן שיוצרים, וזה הרבה פעמים יוצר את האינטריגות. אבל אני חושב שאיכשהו אנחנו מצליחים להתקדם יפה, וכן לשמור על האווירה המשפחתית, לא להיכנס לריבים מיותרים, שזה משהו שאני יודע שקורה המון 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 בעסקים משפחתיים. וגם מה שעוד עוזר זה קורה גם בלא משפחתיים. כן, נכון, אבל בעסקים משפחתיים שמתפרקים זה גם הרבה פעמים מפרק את המשפחה. וכמו שאמרת קודם, אנחנו 3 co-founders ולא 2, וזה גם משני דורות, אז אני חושב שבגלל שלא נכנסתי כדור שני, אז הסי שלי הוא נחשב, אז אתה יודע, אין לי איזשהו משהו שאני רוצה להוביל ולא נותנים לי. אנחנו שלושתנו מחליטים ביחד. כן. איזה מגניב. דיברת על איך AI משנה את התכנים של הספרים שאתם מוכרים, איך הוא משנה את תהליכי העבודה שלכם? מה אתם עושים היום אחרת מקודם? כן, אז א' זה בתחום שלנו, אני חושב שזה אחד התחומים שיושפעו הכי חזק מ-AI, כי AI טוב מאוד בלכתוב דברים. למשל, אם אתה תקבל תוכנית עבודה מידיעתנית, עדיין אתה תצטרך לבצע אותה. אבל כשה-AI כותב, אז זהו, כאן זה נגמר, זאת אומרת, הנה המוצר, זה מוכן. מה שהתחלנו לעשות בערך לפני שנה, זה לתרגם ספרים בעזרת AI. זאת אומרת, זה לא שיש בלחיצת כפתור, אתה לוחץ על כפתור והנה ספר, וצ'אט GPT יתרגם לך, כי זה לא יעבוד. והטוקנים יקראו אותך. כן. זה לא יעבוד, יצא מוצר ברמה מאוד מאוד נמוכה, זה יוצא בלי נשמה, זה יוצא הרבה מאוד מהשפה העברית לאנגלית, זה לא מתרגם טוב, יכול להיות שה-AI מאוד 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 ישתפר, וזה יהיה ככה בסופו של דבר, אבל זה מאוד מאוד רחוק משם. AI מתחיל להמציא דברים משל עצמו, כל ההזיות הידועות שלה, מתחיל לשקר,
כל ההזיות הידועות שכולם מכירים, ויש לנו מישהי עם משרה מלאה, שמה שהיא עושה היא native speaker באנגלית, והיא פשוט עובדת באמצעות, זאת אומרת היא לוקחת משפט, מתרגמת אותו בכל מיני דרכים, ואז בוחרת את המשפט שהוא הכי מתאים ומתקנת, ככה שאנחנו, זה לא לוקח לנו, אם נגיד לתרגם 50,000 מילים, יכול לקחת לנו 3-4 חודשים, היום זה ייקח לנו 2-3 שבועות, זאת אומרת הזמן נחתך משמעותית, והעלויות נחתכו משמעותית, אבל זה לא יהיה יום, מי שעושה את זה ביום, אז המוצר שלו הוא יהיה מאוד מאוד חלש ולא יהיה מסחרי, אוקיי? הוא יהיה ג'אנק, וג'אנק AI זה מבאס מאוד, אבל זה תהליך שהתחלנו לעשות השנה, והוא חותך את העלויות בצורה מטורפת. אנחנו עבדנו עם עשרות מתרגמים במקביל, כי אנחנו, כמו שאמרתי, 200 ספרים. כן, ותחשוב שאני אומר עוד פעם, לתרגם ספר אחד יכול לקחת 3 חודשים, ואם יש לך 15-20 ספרים בחודש, אז הקאדר הזה אתה צריך לעבוד עם בין משהו כמו 50, 60, 70 מתרגמים, זה המון, זה אתה יודע גם מוריד, יוצר עומס גדול על המערכת, הם שולחים, אתה שולח, אתה מקבל, צריך לראות, כן שילמת, לא שילמת לפרילנסר הזה שמתרגם, זה יוצר המון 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 רעש, פתאום מגיע ה-AI, הבינה מלאכותית, ואתה מוצא את עצמך חותך זמן, חותך עלויות, לצערי גם חותך הרבה עבודה שהיינו משלמים לאנשים אחרים, אבל אין מה לעשות, זה חלק מהעניין, זאת אומרת, אני גם יודע שכשאתה לא מאמץ טכנולוגיה חדשה, אז אתה הופך להיות בסוף קודק. לגמרי. נכון? זה מה שיהיה, אין לזה אופציה אחרת. ואתה רואה גם שזה משנה את העבודה של הצד השיווקי של הספרים? כן. האג'נטים שמנהלים את ה-PPC שלכם יותר בקלות, או דברים ש... זהו, אז בינתיים, אנחנו עכשיו בתהליך פיתוח של תוכנת ניהול PPC in-house, יש כמה תוכנות PPC שמנהלות פרסום בסקייל באמזון, אבל אף אחת מהן היא לא מתאימה, אני עבדתי עם כמה כאלה, שמנהלות פרסום של מוצרים, אבל אף אחת מהן היא לא מתאימה לספרים, לצערי, וזה תוכנות שמנהלות מיליארדים במוצרים, אבל לא מתאימה לספרים, וכשעבדתי עם תוכנה, באמת חברת ענק שניסתה, עשיתי את הטסט, בסוף אמרו לי, תשמע, ויתרנו, ספר זה מוצר שהוא, למכור ספר זה לא כמו למכור משקפי שמש, זה לאו דווקא צורך שיש לך, שאתה יכול להגדיר אותו כמו, אני רוצה שזה יהיה משקפי שמש שחורים לנשים, זה לא ככה, יש כאן מוצר שהוא מוצר תוכן, זה מוצר שהוא רגשי, זה מוצר שיש לו כריכה אחת אז הוא נמכר לקהל אחד, ואם אתה עושה משהו אחר בכריכה זה נמכר לקהל אחר. איזה קטע. כן, וה-PPC הרגיל והבנאלי לא הצליח בעצם, ואני אומר אותם, זה חברות שעובדות עם חברות ענק ומנהלות פרסום מיליארדים בחודש, לא הצליחו לנהל פרסום של ספרים, כי הם מסתכלים על הדברים מאוד מאוד סטטיסטית, והתוכנה שאנחנו בונים עכשיו, היא תוכנה שהיא בעצם תיקח את הידע שלנו של איך מוכרים ספר, וגם תשים human in the loop, כשהתוכנה עושה לך suggestion, אתה תצטרך לאשר, בן אדם עם הידע של בן אדם שמתעסק בזה. כמו אותו מתרגם שפתאום שכפלת את הכמויות שיכול לטפל בהן. נכון. עדיין לא ויתרת עליו לגמרי. זה גם מה שאני חושב, ה-AI הוא לא יחליף, כאילו, הוא enhancer. כן, enhancer, בדיוק. אתה חייב לדעת, אתה חייב להיות עם איש מקצוע שעובד איתו. אתה לא יכול שהוא יחליף אותך, כי אם אתה מתנהל, אני אומר אותם, לפחות PC, שזה הכי קלאסי להתנהל רק בסטטיסטיקה. אתה רואה שאתה מצליח, תעלה את הביד, לא, בסוף זה לא עובד. כי יש כל מיני, נקרא לזה, טעויות, שהסטטיסטיקה לפעמים לא יודעת לפלטר אותם החוצה. אתן לך דוגמה, יש לך איזשהו ספר, ובטעות מישהו חיפש סכין שף וקנה את הספר. זה קרה לי פשוט. לא קשור, הוא ראה את זה ופתאום זה התחשק לו. מה שקורה זה שבחלק מהתוכנות שעבדתי איתם, אז התוכנה אומרת, אוי, הייתה פה מחירה,
מתחילה להעלות את התקציב על סכיני שף אחרים, ויוצרת טעויות. עכשיו, זו דוגמה קיצונית, אבל היא עושה את זה גם בניואנסים הרבה יותר קטנים, ובספרים באמת יש ניואנסים קטנים שהסטטיסטיקה לא מצליחה להבין. אתן לך דוגמה. ויוכל לעלות לך הרבה מאוד כסף על כל קליק כזה. ים, זה מגיע, כמו שאמרתי, יכול להיות $1,000 ביום. כי ה-C ב-PPC זה קליק, זה לא conversion לצערנו. לצערנו הרב מאוד. ממש. בתקופות של החגים אני יכול להוציא אפילו עשרות אלפי דולרים ביום רק על PPC. אני אתן לך דוגמה, נגיד למה תוכנה רגילה לא תעבוד. למשל, אנחנו עובדים הרבה עם ניצולי שואה והביוגרפיות שלהם, וגם הרבה ספרים באופן כללי שקשורים למלחמת העולם השנייה, גם תוכן שהוא רומן היסטוריים וגם ביוגרפיות. עכשיו, מי שקורא רומן היסטורי שמעורבת בו אישה, הוא לאו דווקא יקרא רומן היסטורי שמעורב בו גבר, שהגבר הוא הדמות הראשית. זה שונה לחלוטין. אם האישה היא הכריכה, היא עם הפנים לצד, זה לא כמו שאם מצלמים אותה מאחורה. לך תסביר את זה לתוכנה, כן. זהו, כל ניואנס מאוד מאוד קטן כזה, הוא משפיע בצורה מאוד משמעותית על ההמרה. זאת אומרת, אם אתה מתרגט מוצרים מתחרים, שהם כולם, לדוגמה, אמרתי, מוצרים שבהם יש ספר על אישה מהגב, לעומת גבר שמסתכל הצידה, או אישה שמסתכלת הצידה, מבחינת תוכנה זה אותו דבר, אבל מבחינת הקורא זה בכלל אותו דבר. כי הוא תופס את הספר הזה ואת הספר הזה כדברים אחרים, יש ניואנסים מאוד קטנים. ולכן הסטטיסטיקה היא מאוד מאוד, כשהיא באה בלי הבנה, אז זה אותו קונטקסט שאנחנו היום צריכים כגדול. אנחנו בזמן, אני רוצה לשאול אותך 3 שאלות שאני שואל את כולם. כן, בטח. 5 שנים קדימה, אם אני נותן לך כדור בדולח, איפה אתם נמצאים? אני יכול להגיד איפה אני מקווה להיות. יאללה. אני מקווה, א', שהתוכנה שלנו תוכל גם לנהל את הדברים הרבה יותר ביעילות, ואולי גם להתחיל להפוך ממש לסאס, שאפשר למכור את זה לסופרים אחרים, זה שוק מאוד מאוד גדול. הייתי מאוד רוצה שנעשה את הדבר הזה. דבר שני, הייתי רוצה מאוד להגדיל את הקטלוג שלנו של הספרים, שיהיה לנו הרבה הרבה יותר תוכן, וגם אנחנו רוצים לעשות עוד איזה שכפול קטן של הידע שלנו לתחום של משחקי קופסה, כי זה גם מוצר תוכן מאוד מאוד דומה לספרים, וזה עוד נישה שנשמח להיכנס אליה. אז אם נוכל להתפתח 3 הדברים האלה, אני אהיה מאוד מרוצה. מגניב. כשאתה חושב על המסע שלכם, מה טיפ אחד שהיית נותן לכל מי שמקשיב לפודקאסט? יזם או יזמת? אני אתן טיפ מאוד בנאלי. הרבה פעמים בנאלי זה טוב. הרבה פעמים נראה שאתה נתקעת בקיר וזהו, זאת אומרת, אין לך יותר לאן להתקדם ואתה יכול לסגור את הביזנס. ואני חושב, וזה ממש גורם לסבל לדעתי, ואני חושב שיזם צריך לפעמים לדעת איך לסבול. יש משפט שאומר, embrace the suck. אתה צריך קצת לדעת איך לסבול, קצת לקחת אחורה מהבעיה, להסתכל עליה בזום אאוט, ולנסות למצוא את הדרך לעבור את הקיר הזה. אז זה מאוד, נראה לי בנאלי מאוד, וכולם אני חושב יגידו את זה, אבל זה פשוט ככה. אני לא חושב שכולם יגידו את זה, כולם בדיעבד יסכימו איתך, אני חושב, על הדעת, היכולת הזאת היא מצליחה הרבה תרגול. ומה נותן לך השראה? מה נותן לי השראה? אני יכול להגיד לך ממה אני מאוד מאוד מתלהב. אם אני רואה מוצר חדש באמזון שנמכר היטב, אני אומר, וואו, אני יכול לעשות אותו דבר, רק יותר טוב. ואני עוזב כל מה שהיה לי לאותו היום, ואני פשוט, שום דבר לא מדבר עליי יותר, עד שאני חוקר את זה, בודק את זה, מסתכל, קורא על זה. זה היום שאני הכי אוהב בעבודה, שאתה לוקח איזשהו משהו חדש שראית,
וחושב איך אני אעשה את זה יותר טוב, ואיזה ערך אני יכול להפיק מזה, ולתת כמובן גם לאחרים. אוי, זה גדול. וזה לאו דווקא ספרים, מה שאתה מתאר. תראה, אצלי זה בעיקר ספרים, כי אני פשוט חי את זה כן. כל יום, אבל זה יכול להיות כל דבר. איזה מעולה. ואיך המאזינים יכולים לעזור לך בחזרה? אז א', כמו שאמרתי קודם, אני מחפש עכשיו ראש צוות לצוות ה-PPC שלנו, לנהל צוות של כמה אנליסטים, אז מי שרוצה להגיש מועמדות יכול לשלוח לי ישירות הודעה בלינקדאין, או לחפש אותנו אונליין, למצוא לשלוח הודעה, מייל, וגם אני מחפש איזשהו שותף טכנולוגי, אולי אפילו זה יהיה משהו קצר מועד, כדי לעזור לי לפתח את התוכנת PPC שלנו אין-האוס. אני חושב שזה פרויקט ממש מגניב, שאנשים ייהנו להשתתף בו. מעולה. ותודה רבה רבה. היה ממש מעניין. תודה רבה לך, היה כיף. ביי בינתיים. ותשאר איתי עוד רגע.